אז בואו נדבר על למה כדאי להשקיע בפורטוגל. מלבד זאת שפורטוגל זה יעד שהוא מדהים, פורטוגל היא יעד ברמת בואו נפרק את זה רגע לרמת הנדל"ן ולרמת התיירים. קודם כל פורטוגל, בואו נדבר על פורטו שהיא אטרקטיבית מאוד להשקעות נדל"ן. פורטו היא מרכז מורשת עולמית, מאוד איכותית, 20 מיליון תיירים בשנה, קצב הצמיחה שלה הוא מטורף, מאוד מבוקשת על ידי תושבי אירופה ותושבי ארצות הברית. הנדל"ן שם הוא מטורף. יש שם מתאר העיר ותוכנית העיר היא תוכנית למבנים נמוכים ואיכותיים, מבני בוטיק, ובקצוות של האזורים המרכזיים בונים בניינים גבוהים. התשואות שם הן מאוד גבוהות. עכשיו, כשאתה קונה נכס, הכל בסדר, אתה צריך לשים מקדמה, ואת היתרה, ברוב מדינות אירופה, לא בטוח שייתנו לך משכנתה, או שייתנו לך משכנתה בתנאים לא טובים ובפחות אחוזים. פורטוגל יש לה יתרון שאין לשום דבר, לאף אחד אחר. לפורטוגל יש את היתרון שנקרא הבנקים. הבנקים בפורטוגל נותנים היום 75% משכנתה בריבית מדהימה, של לפעמים גם מתחת ל3% כולל היורו, כולל הפריים. זה ריביות מאוד נמוכות, וזה אשכרה פשע לא לקחת משכנתה. עכשיו, תחשוב שאתה בא לעסקה, אתה מביא 250,000 שקל, אתה קונה דירה, ואת היתרה אתה לוקח את היתרה במשכנתה. אין בעיה, הכל טוב. מה קורה? שמת 250,000 שקל, נניח הדירה עלתה 250,000 יורו, שמת 250,000 שקל, 750,000 שקל לקחת במשכנתה, אנחנו מדברים פה על החזר של בערך 800-900 יורו בחודש. הדירה תכניס לכם כל חודש באזור ה-1,500 יורו, אם הלכתם לשכירות טווח קצר, עלות החשבונות תהיה 100 יורו, אם הלכתם לטווח ארוך, אין בכלל עלות חודשית, כי כל החשבונות יחולו על הסוחר. אבל אם הלכנו לטווח קצר או ביניים, אז העלות החודשית של חשבונות, כמו חשמל, מים, אינטרנט, טלוויזיה, יהיו באזור ה-100 יורו. החברות ניהול שם יגבו ממכם. זה יכול לנוע בין 15-25%, תלוי כמה נכסים יש לכם, תלוי מי החברה ותלוי מה ההתחייבויות ומה הסכום המינימלי שאתם קובעים ללילה. אז אנחנו בקרוב, אנחנו נעשה עוד סשנים. כרגע סתם זריקה מהירה למה פורטוגל ולמה זה כדאי.